שלום לכולם וברכה. פרשת פנחס, יש לכם בדפים שלפניכם. כאן לפי הפשט מדובר על תחילת הסוף של משה רבינו. ומשה רבינו עומד לעזוב את עם ישראל. ואנחנו גומרים בשבועות האלו את ספר במדבר, עוברים לספר דברים. ספר דברים למעשה זו הצוואה של משה רבינו לפני שהוא מסתלק. אז משה רבינו פונה לבורא עולם ומבקש ממנו שימצא מחליף ראוי להנהיג את עם ישראל. אז נראה קודם את הטקסט הפשוט. וידבר משה אל השם לאמור. יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר השם אל משה, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו, והעמדת אותו לפני אלעזר הכהן, ולפני כל העדה, וציווית אותו לעיניהם, ונתת מעודך עליו, למען ישמעו כל עדת בני ישראל. ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו במשפט האורים לפני השם, על פיו יצאו ועל פיו יבואו הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. ויעש משה כאשר ציווה השם אותו, ויקח את יהושע ויעמידהו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה, ויסמוך את ידיו עליו, ויצווהו, כאשר דיבר השם ביד משה. אז נחזור על זה. לפי סדר הלימוד הפנימי, אז אנחנו לא לומדים את הדבר בתור מאורע היסטורי, אלא בתור מאורע עכשווי שצריך לקרות אצלנו. אנחנו צריכים הנהגה. כל אדם צריך מנהיג. אצל כל אדם, כל איש וכל אישה, יש בחינה כזאת שנקראת משה רבנו, שהיא הנפש האלוקית שבאדם. למה נקרא שמו משה? כי מן המים משיתיו. לקחו אותו מתוך המים. ואין מים אלא תורה. אז משמעות הדבר, שמתוך לימוד התורה, אנחנו מגלים את הנפש האלוקית שבתוכנו, שזה נקרא משה. בתוך כל איש וכל אישה, יש את המשה הזה. כך אומר הזוהר, התפשטותו של משה בכל דור ודור.
פסוק ט"ז, יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה. בכל התנ"ך לא נמצא כינוי כזה, אלוהי הרוחות. מדוע משה רבנו ממציא עכשיו את הכינוי הזה, ומה ההוראה של הכינוי הזה? אומר המדרש תנחומה, כשם שאין פרצופיהם דומים, כך אין דעותיהם דומות. תן להם מנהיג שידע להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. זה הכינוי של אלוהי הרוחות. תן להם מנהיג שידע להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. כי בכל אדם יש רוח אחרת, כך בורא העולם רצה שכל אדם, כמו שהפרצופים שונים, כך גם הדעות שונות. אז כאן מדובר על המנהיג האידיאלי, שהוא לא מנהיג סקטוריאלי. הוא לא מנהיג ששייך לאיזושהי אג'נדה מסוימת, והוא מנסה לקדם את הסקטור שלו ואת האג'נדה שלו. אלא הפוך, המנהיג האמיתי הוא שיודע להתקשר עם כל אדם ואדם. זה הכינוי אלוהי הרוחות לכל בשר. צריך אדם שהוא מחפש להנהיג בצורה טובה את כולם. לא שהוא מושך לכיוון מסוים, אלא שהוא מחפש איך להשפיע טוב לכל אחד. להשפיע טוב לדתיים, להשפיע טוב לחילונים, להשפיע טוב ליהודים, להשפיע טוב לערבים, להשפיע טוב לכל אחד ואחד. מדוע? אם בורא העולם יצר סוגים שונים של אנשים בחברה, ובורא עולם מחלקל וזן ומפרנס את כולם, אז גם המנהיג צריך לעשות את זה. זה אומר שהמנהיג אין לו זהות עצמית. הוא סוג של רכוש ציבורי. כתוב בכל ספרי החסידות שהמנהיג, או כפי שהוא מכונה בספרי חסידות צדיק הדור, נמשך מספירת היסוד. אנחנו יודעים שבמציאות יש ארבעה בחינות שנקראות י' ק' ו' ק', ויש גם קוצו של י' בחינה חמישית. היסוד הוא בחינה שישית. יש חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, אלו חמישה בחינות. חסד זה קוצו של יוד, גבורה ותפארת זה יוד והי, ואחר כך נצח והוד זה ו' והי. ופתאום יש בחינה שישית. הבחינה השישית הזאת אין לה זהות. היא נועדה לאסוף את כל הבחינות ביחד. ולכן הצדיק נמשך מספירת היסוד.
אני לא יודע אם אתם יודעים, יודעות, בשבת קוראים בתורה, יש שבעה עליות. אז בדרך כלל הצדיק נותנים את העלייה השישית. מדוע לרמז על הדבר הזה? ספירת היסוד, שהמנהיג האידיאלי אין לו זהות משלו. הוא מוסר את עצמו למען הציבור. מכונה ציבורית. אין לו קרטל ולא אג'נדה ולא סקטור ולא מפלגה, שום דבר. הוא פשוט מחפש את הטוב של כל אחד. אז זה הנקודה של אלוקי הרוחות. תן להם מנהיג שיכול להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. ולפי הדברים הללו, אז אנחנו צריכים לחתור בהקמת חברה עתידית, אנחנו צריכים באמת לחתור לבטל את כל הסקטורים והמפלגות. זה דבר שצריך להתבטל מן העולם. אלא מה? מי שצריך להעמיד את עצמו להיבחר, או שאחרים יבחרו, אלו צריכים להיות סוג של אנשים כאלו שהם מסורים לכל אדם ואדם בצורה, סוג של צורה אובייקטיבית, שלכל אחד ולכל קבוצה יהיה את הטוב שהיא צריכה לפי אמונתה ולפי עניינה. בתוכניות העתידיות שכתב בעל הסולם, אז הוא גם כתב לגבי כלל מדינות העולם, שאין לנו שום עניין לגייר את כולם, אלא שכל עם וכל מדינה יישארו עם התרבות שלהם ועם העניינים שלהם. רק מה הנקודה אחת? שקוראים לה אהבת אלוקים ואדם. זהו. בנושא הזה צריכה להיות דת אחידה של ואהבת לרעך כמוך ואהבת את השם אלוקיך. וכל השאר זה כבר נתון לתרבות של כל עם ועם וכל קבוצה וקבוצה, וכל אחד יכול להחזיק בתרבות שלו. זה ברור או שיש שאלות על זה? כן. אומות העולם יכולים להגיע לאהבת אלוקים ואדם שלא דרך היהדות ושמירת תורה ומצוות? האם אומות העולם יכולות להגיע לאהבת אלוקים ואדם שלא דרך היהדות? הן לא יכולות להגיע לדבר הזה בצורה בריאה, מאוזנת. הסיבה היא כזאת, כאן מדברים בענייני נפש. עניינים נפשיים הם דברים מאוד עדינים. האיזון שאנחנו צריכים לשמור עליו הוא דבר קשה מאוד. העם היהודי הוא בנוי
על הנקודה של האיזון. כאשר העם היהודי יבנה את עצמו בצורה הראויה, אנחנו עדיין לא שם. אבל כאשר נבנה את עצמנו כמו שצריך, אז נוכל גם להדריך את שאר העמים איך לבנות את עצמם בצורה מאוזנת. יכול מאוד להיות, אני לא מוציא מכלל אפשרות, ששאר העמים הם יגרמו לנו להתאזן. זה יכול מאוד להיות. כל האפשרויות והתרחישים פתוחים. ואם אנחנו לא נעשה את זה מצד עצמנו, אז תתעורר יתעורר לחץ חיצוני שיכריח אותנו לעשות את זה. המציאות החיים של היום שהיא הולכת ונעשית יותר ויותר אלימה, וזה מתחיל להגיע למצבי קיצון בלתי פתירים, אז כל זה זה לחץ גדול מבפנים ומבחוץ. לדעתי העסק הזה יתפוצץ באיזה שלב ונצטרך לעשות שינויים גדולים. הנקודה היא כזאת, כולנו בנויים מנשמה וגוף. הטבע של הנשמה הוא רצון להשפיע ולתת. והטבע של הגוף הפוך, רצון לקבל ואהבה עצמית. עכשיו, ללכת עם נשמה בלי גוף, או עם גוף בלי נשמה, זה יותר קל. תרחישים קיצוניים. או ללכת בצורה קיצונית, בצורה נשמתית, עם רצון להשפיע, או ללכת בצורה קיצונית, עם רצון לקבל. ללכת עם שני הופכים ביחד, זה למעלה מהטבע. וצריך לזה אור אלוקי. אדם מצד הטבע לא יכול ללכת עם שני הופכים ביחד. הוא משתגע. פסוק י"ז, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם. זאת אומרת, לפי הפשט הפשוט מדובר כאן שהוא יוצא איתם למלחמה והוא מביא אותם חזרה למחנה בשלום. מצד הפנימי הפירוש הוא שהוא מוציא אותם מחוץ לקדושה והוא מביא אותם לתוך הקדושה. לזה קוראים צבאות. השם צבאות זה יוצא ובא. מכיוון שיתרון האור ניכר רק מתוך החושך, אז לכן אנחנו צריכים לחוות חושך ולחזור פנימה ולחוות אור. זה נקרא יוציאם ויביאם. מנהיג שיוציא אותם
מחוץ לקדושה, אל החושך, שיהיה איתם שם בחושך, ויביא אותם חזרה לתוך האור. שימו לב, יש כאן לשון כפולה. אשר יצא לפניהם, ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם, ואשר יביאם. זאת אומרת, מנהיג שהוא בעצמו שמן זית זך, והוא לא יודע מה זה לצאת, אז איך הוא יכול להנהיג אותם ביציאות מחוץ לקדושה, אם הוא בעצמו לא יודע מה זה? אז לכן תנאי מתחייב, שהוא בעצמו יוצא ונכנס. הוא יודע מה זה. הוא יודע מה זה לצאת מחוץ לקדושה, הוא יודע את הצדדים האפלים של החיים, והוא יודע את הצדדים המהירים של החיים. כי אם הוא לא יודע את זה, הוא לא יכול להנהיג אותם. אין אפשרות. הצדיק, המנהיג, צריך לדעת ולחוות את הצדדים האפלים שיש באישיות של האדם, את האלימות, את כל הזוועות שהאדם מסוגל לחולל, ולצאת. לבוא ולצאת. אם הוא לא יודע את זה, הוא לא יכול להנהיג. מכיוון שכל האנשים וכל העם צריכים כל הזמן להיות במעגלים כאלו של יציאה וכניסה. יציאה למצבים לא נורמטיביים וחזרה למצבים נורמטיביים. ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רואה. הצאן צריך רואה. בגשמיות הצאן צריך רואה, כי הוא מוליך אותם. הוא יודע לאן לא להוליך אותם ולאן כן להוליך אותם. אז כך גם מבחינה לאומית צריך רואה. והרואה זה האחד הזה שעליו מדובר. כל אדם באופן אישי צריך רואה. הנפש האלוקית של כל אדם היא צריכה להיות הרועה הפנימי שלו, שיוביל אותו לתוך כל מצבי החיים. זה ברור או שיש שאלות על זה? כן. קח את המיקרופון. תודה. האם יציאה מהקדושה זה גם פעולה שהיא יזומה? זאת אומרת, חזרה לקדושה הגיוני שזה יהיה יזום. השאלה אם יציאה מהקדושה היא גם יזומה, כי לפי הפסוק פה אפשר להבין כך. האם יציאה מן הקדושה היא יזומה? בדרך הרגילה לא. זה קורה. כשהאדם לא עומד בניסיון, אז הוא יוצא מחוץ לקדושה. הוא אמור להתנגד לזה. ולעשות את כל המאמצים לא לצאת. אבל יוצאים. יוצאים. אנחנו נמצאים בסדר של חיים שיש בו יציאות וכניסות. זה נקרא השם צבאות. יוצא ובא. זה הסדר. אז למרות שאנחנו לא מעוניינים לצאת, אבל זה קורה. וכשזה קורה, אז אנחנו צריכים לדעת להשתמש בזה ולמנף את זה בצורה מועילה. גם מבחינה לאומית זה אותו דבר. החוקים של הפרט והכלל הם שווים.
גם מבחינה לאומית, אם עם ישראל יוצא למצב מטורף של אלימות ומלחמה, את צריך לדעת שזה חלק מהתרחיש, זה חלק מהמסע, כי זה חוק ברזל שיתרון האור ניכר דווקא מתוך החושך. אי אפשר לחוות אור אם לא היה חושך קודם. אתה לא יכול ליהנות מזה שאתה בריא אם לא היית חולה קודם. אנחנו לא יודעים אפילו שאנחנו בריאים עכשיו. פתאום אנחנו נזכרים שאנחנו בריאים. אבל האם היית חולה וסבלת ואחרי זה הבראת, אתה יודע להעריך את הבריאות. מי נתן לך את זה? החושך של המחלה, הייסורים. ויאמר השם אל משה, פסוק י"ח, קח לך את יהושע בן נון. איש אשר רוח בו, וסמכת את ידך עליו. מה זה המושג הזה של לסמוך את היד? תודה רבה. היד שלנו היא משמשת לנתינה וללקיחה. יש פסוק, כי תשיג יד. היד מסמלת את תפיסת העולם שלנו. שכתוב וסמכת את ידך עליו, הפירוש הוא מעבר לפשט שישים את היד. הפירוש הוא שמשה רבנו יעביר אליו את תפיסת העולם שלו. איך משה רבנו מעביר ליהושע בן נון את תפיסת העולם? לא בדרך חיצונית של הסברה, אלא כאשר התלמיד דבוק ברב, האידיאלים עוברים אליו בצורה מטאפיזית, בלי דיבורים. על ידי הדבקות, כאשר יש חיבור רוחני והשתוות בין שני אנשים, אז המידע והאור והרוחניות עוברת. אומרים חז"ל, בני משה כחמה ופני יהושע כלבנה. מה ההבדל בין חמה ללבנה? החמה היא גוף מאיר, יש לה אור עצמי, הלבנה לא, מקבלת את אורה מן השמש. השמש נקראת גם זכר והלבנה נקבה. אנחנו מונים את כל התאריכים שלנו לפי הלבנה ולא לפי השמש. הנוצרים מונים את התאריכים שלהם לפי מצב השמש. וההבדל הוא גדול. השאלה היא, האם אתה מנהל את החיים שלך לפי השמש, שזה אור חזק, ידיעה חזקה, היגיון, הרגשות,
או שאתה מנהל את החיים לפי האמונה. הלבנה מסמלת אמונה. הלבנה יש בה מחזוריות. אנחנו רואים אותה בתחילת החודש קטנה מאוד, ובאמצע החודש היא מקסימלית, ושוב הולכת ומתקטנת. זה דומה למחזור שיש לאישה. בשמש לא נראית מחזוריות. אין הבדל, תחילת החודש, אמצע החודש, אבל בלבנה יש. מדוע? כיוון שכל דבר שהוא בא בדרך הקדושה, יש בו מחזוריות. אשר יוציאם ואשר יביאם. כל דבר שהוא הולך בדרך הקדושה, יש בו חיובי ושלילי. כי כל דבר שהוא למעלה מהטבע, אז הוא לא פשוט. וצריך זמנים של להתרגל אליו, לחוות אותו ולצאת ממנו, ושוב להיכנס ושוב לחוות. אז משה רבנו, שהוא בחינת התורה שבאדם, הוא מעמיד במקומו את המחליף שלו, שזה האמונה שבאדם. השמש לממשלת היום, והלבנה, הירח לממשלת הלילה. משמעות הדבר, שאתה חייב ללכת בדרך של אמונה, שהאמונה נותנת לך הנהגה גם בלילה, גם במצבים של חושך, של ייסורים ושל כאבים. כאשר האדם מתווה את הדרך שלו על פי האמונה, אז הוא יכול ללכת ולשרוד גם בחושך. אם הוא בתלות באור, אז ברגע שהאור מסתלק הוא לא ידע מה לעשות. בדרך כלל כל אדם רוצה שהחיים שלו יהיו מסודרים וקבועים. עבודה מסודרת, משכורת מסודרת, משפחה מסודרת וכו'. וכשהכל מתאים והכל הולך לפי מה שהאדם רוצה, אז הוא מרוצה. וזה נקרא שמש. כלומר שהכל מאיר. הכל הולך לפי מה שהאדם רוצה, לפי מה שהוא מצפה. אבל כאשר קוראים תרחישים שונים שמפוכים למה שהאדם רוצה, אז כבר האדם מזדעזע, נכנס להלם. והמנהיג האמיתי הוא זה שיודע לשחרר את התלמידים שלו מתלות, שידעו להסתדר גם לבד. ודרך האמונה, שדרך האמונה יכולה להוביל את האדם
גם במצבים הקשים ביותר, הוא, יש לו דרך. הוא לא עוזב אותה. הדרך לא בנויה על הרגשות, והיא לא בנויה על ההיגיון האנושי, תודה, אלא היא בנויה על הוראות אלוקיות. שימו לב לשם יהושע. אנחנו אומרים שבשם הוויה יש י' והי, ו' והי. בשם יהושע יש רק י' ה' וו'. חסרה ה' האחרונה. החצי השני זה שין עין. שין עין זה 370. המספר השלם, כאשר יש י' כו' כזה 400. 400 זה המספר השלם. כאן יש רק 370. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים להשתית את כל החיים שלנו על מסוגלות לשרוד גם במצבים של חיסרון. זאת היהדות. זה לא קל. אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות. פונים אליי אנשים למשל, דוגמה. לא מסתדרים עם הילדים. ופתאום הילדים יוצאים לכל מיני כיוונים, והם תופסים כבר עמוד שדרה משלהם, וכיוונים והנהגות משלהם. ונגמר העניין. אז פונים אליי הורים מזועזעים. כאילו הילד הולך נגדו עכשיו, גמרנו. כבר לא מציית יותר. ויש לפעמים שהילדים עוזבים את ההורים, וההורים נכנסים לסוג של הלם, בגלל שהם השקיעו את כל החיים בילדים, והילדים עוזבים. יש גם דבר כזה. לא משנה כרגע הסיבות. ואז אנשים נשארים בהלם. מדוע? הם נשארים עם חור גדול מאוד בתודעה. חסר להם. הילדים היו כל החיים שלהם. ועכשיו הם כבר לא נמצאים. כשאדם מחנך את עצמו ללכת באמונה, האמונה היא אנטי-תלות. אתה לא תלוי בגורמים האנושיים. על זה כתוב הפסוק תולה ארץ על בלימה. אומרים חז"ל, בלי מה. אתה תולה את האישיות שלך על בלי מה. בלי שום דבר. זה נקרא האמונה. האמונה נקראת בלי שום דבר. כי כל המושג אמונה זה למעלה מהשכל ולמעלה מההיגיון. ולמעלה מההרגשה, מבחינת ההגדרות האנושיות, זה נקרא בלי מה, בלי כלום. המסוגלות של האדם להישרד, והמסוגלות של העם היהודי להישרד, זה בזכות הבלי מה הזה. וזה יהושע בן נון. אז המעבר עובר ממשה רבינו ליהושע בן נון,
מהשמש ללבנה, ממשלת היום מעבירה עכשיו את ההנהגה לממשלת הלילה. והוא מביא את העם לארץ ישראל. הזוהר הקדוש אומר, למה הוא מביא את העם לארץ ישראל? כי משה רבינו וכל דור המדבר הם בחינות מאוד מאוד גדולות. הבחינות של ג' ספירות ראשונות. זה לא מתאים לארץ ישראל. ארץ ישראל היא בחינה מאוזנת. לא קטן מדי, לא גדול מדי. משהו מאוזן. ולכן יהושע מביא אותם. זה ברור או שיש שאלות? אירמה, אין לך שאלות? אירמה. מי שהשמש מאירה לו, צריך להבין מזה אולי שהוא לא בכיוון הנכון, שהרצון שלו קטן, שהשם לא מקרב אותו. מי שהשמש מאירה לו, צריך להודות להשם. זה דבר ראשון. כמו שאנחנו צריכים לעשות כל בוקר. להודות להשם על זה שהשמש מאירה לנו. אבל אדם צריך לחשוב ולדעת שהשמש מאירה לו בגלל שהוא הולך נכון. כי לא לכולם השמש מאירה. מי שהולך נכון, אז השמש מאירה לו. מה זאת אומרת ללכת נכון? ללכת בלי מה? ללכת במגמה של נתינה ולא של קבלה. ללכת בענווה וללכת עם אהבת אלוקים ואדם. זה נקרא ללכת נכון. ולכן השמש מאירה לו. מכיוון שאדם יודע את זה, שמה שגרם להארת השמש זה ההליכה בלי מה, אז הוא צריך לדעת שההליכה הנכונה היא בלי מה. הארת השמש היא עדות וראיה שהדרך הנכונה היא דרך האהבה והנתינה. ושאנחנו אומרים אמונה, זה הולך ביחד עם אהבה. זה שני חצאים של אותה מטבע. כשאתה אוהב, אז אתה מאמין. ואתה מאמין למי שאתה אוהב. זה הולך ביחד. אז אדם צריך לדעת, השמש מאירה, אבל זה בזכות ההליכה הנכונה. צריך לדעת שדרך היהדות האמיתית היא האמונה. האמונה היא כלי מאוד מאוד יקר, מחוץ לקופסה, לגמרי מחוץ לקופסה. שאדם לא מתפקד לפי ההיגיון שלו, לפי האינטרסים שלו, אלא עם חומר דלק אחר לגמרי. והעמדת אותו לפני אלעזר הכהן ולפני כל העדה וציווית אותו לעיניהם. כלומר, משה רבנו צריך לצוות את ההנהגה לעיני כולם.
הוא מסמיך אותו לעיני כולם. כל מילה כאן היא סודית. כל מילה ומילה היא סודית. ובכל מילה יש עניינים רוחניים רבים. זה צריך לדעת. המושג לעיניהם, עיניים. העיניים מראות על תפיסה. חכמי העדה מכונים עיני העדה, כי החוכמה מאפשרת ראייה. אז כאן הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יחכימו ויבינו שהמנהיג הנכון בשבילם זה המנהיג הזה. זה נקרא יהושע בן נון. וציווית אותו לעיניהם, שהם יקלטו ושהם יבינו שהדרך הזאת, שהיא דרך האמונה, היא הדרך הנכונה בשבילה. ונתת מהודך עליו למען ישמעו כל הדת בני ישראל. משה רבינו צריך להשפיע מההוד שלו. הוד זה מלשון הודיה. ההודיה היא לא כפי שאנחנו רגילים שאומרים בפה תודה רבה. ההודיה היא לא דבר חיצוני, אלא בזמן שהאדם קולט איך שהקדוש ברוך הוא משגיח עליו השגחה פרטנית מיום היוולדו ועד השנייה הזאת, בכל שנייה ושנייה, שאדם מתחיל לקלוט את זה שיש כאן ישות רוחנית שהיא דואגת לו ואוהבת אותו בצורה המדויקת והאינטימית ביותר. כשאדם מתרגש ומתמלא באור, זה נקרא הודיה. זה הוד. זה לא הודיה פורמלית שאומרים בפה תודה רבה או thank you very much, אלא ההרגשה המושלמת הזאת והתפיסה שיש כאן ישות שהיא איתך לחלוטין, הרבה יותר מאשר 24/7. האור הזה נקרא הוד. ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו במשפט האורים לפני השם, על פיו יצאו ועל פיו יבואו, הוא וכל בני ישראל איתו וכל העדה. אז זה ידוע שהכהן הגדול היה לו אורים ותומים. מצד הפשט זה היה לוח כזה עם אבנים יקרות, 12 אבנים לכל שבט, והיו שואלים, והאורים והתומים היו מנצנצים ונותנים תשובה. זה לפי הפשט. מה הפירוש של האורים והתומים? מה שאמרנו עד עכשיו, השמש זה האורים והלבנה זה התומים.
כשמאיר זה אורים, כשלא מאיר זה תומים. מה זה תומים? מלשון תמימות. תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה זה תמים? מה זה תמימות? תמימות זה שלמות. כשהפסוק אומר תמים תהיה עם השם אלוקיך, הפירוש הוא תהיה איתו שלם ותלך איתו באש ובמים. בלי שום תנאים. אהבה בלי שום תנאים. זה נקרא תמימות. אז יש אורים ותומים. אורים זה האיש. ותומים זה האישה. שמש ולבנה. נשמה וגוף. ידיעה ואמונה. שני הופכים. צריכים ללכת עם שני ההופכים. איך הולכים עם שני ההופכים? שמעתי ממורי ורבי זצ"ל משל על זה. משל של תלמיד ורב. אז זה יכול להיות גם בין איש לאישה. משל מאוד פשוט. למשל, התלמיד זה משל פשוט וגס כזה, רק להבהיר את הנקודה. למשל, תלמיד מעריך את הגדלות של הרב, ולכן הוא מוכן לתת 1,000 שקל בחודש לבית המדרש, בשביל הרב הזה. לימים נתגלה לו שהרב הוא הרבה הרבה יותר גדול ממה שהוא חשב. אז עכשיו הוא מוכן לתת 5,000 שקל לחודש. אז עכשיו הוא מוכן לתת הרבה יותר. למה? כי נתגלה לו. נתגלה לו, הוא מבין עכשיו שהרב הרבה יותר גדול. אז זאת אומרת שהוא מוכן עכשיו לעשות דברים הרבה יותר גדולים בגלל שהוא מבין. אז זה לא טוב. מדוע אנחנו צריכים לעבוד באמונה ולא בידיעה? התלמיד הזה מותר לו לקבל מן השמיים הבנה של גדלות הרב, רק הבנה כזאת שהיא תיתן לו כוח לתת 1,000 שקל. למה? כי זה מה שהוא היה נותן ממילא, גם בלי הבנה וגם בלי ידיעה. אז אם זה מה שהוא היה נותן מכוח אמונה, אז כזאת ידיעה הוא יכול לקבל. אבל לא מעבר לזה. אז במצב הזה מותר לו לקבל ידיעה, אבל רק לפי שיעור האמונה. לא לחרוג משיעור האמונה. זה נקרא אורים ותומים. מותר לקבל אורים לפי שיעור התומים.
אתם מבינים את זה? וזה נכון גם ביחסים הבין אנושיים שלנו. כל אדם צריך להאמין באשתו, ואישה צריכה להאמין בבעלה, והאמונה צריכה להיות מה שיותר גדולה וגבוהה. ואם פתאום מתגלה לו כמה שהיא מסורה וכמה שהיא טובה בשיעור הרבה הרבה יותר גדול ממה שהוא ידע מקודם, אז זה נותן לו פוש מאוד מאוד גדול. לפוש הזה הוא צריך להגיע מכוח אמונה, לא מכוח ידיעה. מדוע? כי הידיעה זה דבר מוגבל. האמונה היא אינסופית. עדיף להיות תלוי בדבר אינסופי, ולא בדבר שמתאים למוח שלי, לכיס שלי ולאינטרסים שלי. כשזה מתאים, זה מוגבל. לכן האמונה היא כל כך חשובה. סיימנו כאן, נצא להפסקה קטנה, אחר כך נחזור. כל טוב.